שלום, אנחנו מחלקת אף אוזן וגרון בבית חולים כרמל. אנחנו מתמחים בכמה תחומים עיקריים של אף אוזן וגרון. התחום העיקרי שלנו שאנחנו עוסקים בו זה תחום של גידולים בכל האזור של אף אוזן וגרון, גם באף, גם באזור של הפה, גם באזור של הגרון, גם באזור של הצוואר. יש לנו במחלקה מומחים שעברו התמחות בארצות הברית, עם מומחים עם שם בין עולמי. בתחום הזה אנחנו מנתחים אחד המחלקות המובילות בארץ בתחום, מבחינת ניתוחים, מבחינת טיפולים בכל החולים האלה, מחלות מאוד קשות, ואנחנו אחד המקומות המרכזיים עם מיומנות מאוד גדולה לטפל בחולים, עם מחלקה מאוד חמה וצוות טוב שאוהב מאוד לטפל בחולים ולעזור לחולים האלה. יש לנו תחום נוסף שאנחנו מתעסקים בו בצורה רחבה, וזה בתחום של ניתוחי אף, סינוסים, מחלות של אף ופוליפים באף וסינוסיטיס, סינוסיטיס חוזרת, וזה גם תחום שאנחנו עם שני מומחים בעלי שם עולמי גם כן במחלקה שלנו. את יכולה לציין שמות מומחים? כן. ואנחנו מתעסקים גם בתחום... לא, אני אומר, את יכולה לחזור למשפט של המומחים ולציין גם את השמות שלהם. אז אני צריכה להתחיל קודם מההתחלה. לא, יש לנו גם מומחים בעלי שם עולמי, דוקטור זה וזה, דוקטור זה וזה. אז יש לנו במחלקה מומחים בעלי שם עולמי גם בתחום של גידולי ראש צוואר, מדובר בי ואני, דוקטור אילנה דואק. אני עשיתי את ההתמחות שלי בארצות הברית וחזרתי לארץ, ומאז אני מנהלת את המחלקה מזה כ3 שנים, ויש לי הרבה מאוד ניסיון כירורגי בתחום של גידולים. יש לנו את דוקטור רונן, שגם הוא מומחה בתחום של גידולים. יש לנו את דוקטור אורי, שהיא מומחית לאף ולסינוסים, ואנחנו מחלקה עם שם עולמי בתחומים האלה. עוד תחום נוסף שאנחנו מפתחים והוא מצוין אצלנו, זה נושא של טיפול בגידולים באמצעות לייזר, גם כן עם התמחות בחול, וגם כן אנחנו בין הקבוצה המובילה בארץ בתחום של הניתוחים האלה. זה חוסך לחולים הרבה מאוד טיפול אחר, למשל טיפול על ידי הקרנות שהוא מאוד ארוך. אנחנו יכולים עם טיפול פשוט של יום אחד להשלים טיפול בגידול ממאיר של הגרון ונדרי הקול. טכנולוגיה קצת על צער המזלג? מבחינה טכנולוגית אנחנו עוסקים גם בתחום של ראש צוואר, אנחנו עושים בתחום של שחזור באמצעות מיקרוכירורגיה. יש לנו כאן מומחה עולמי, דוקטור אהרון אמיר, מהמחלקה הפלסטית, שעוסק בתחום של שחזור של הגידולים. כשאנחנו קורטים אותם, אנחנו צריכים לשחזר אותם, וזה טכנולוגיה ייחודית לבית חולים שלנו. הנושא של הלייזר הוא גם כן כריתות באמצעות לייזר. אנחנו אחד המקומות היחידים בארץ שעוסקים בזה, ונכון להיום אנחנו עם הניסיון הגדול ביותר בארץ. תחום של ניתוחי אף ופסים, וגם כן תחום שעתיר טכנולוגיה עם באמצעות לניתוח באמצעות מערכת ניווט, שמאפשרת לנו לדעת בדיוק בכל רגע נתון היכן אנחנו נמצאים, מכיוון שהניתוחים האלה קרובים מאוד למוח ולבסיס הגולגולת. בגלל העבודה עם מרכז רפואי חורב, בואי תספרי לי עם הניסיון של 3 שנים האחרונות שלך, איזה פציינטים מאיזה מדינות ראית פה, למשל? אנחנו קיבלנו חולים מכל מדינות ברית המועצות לשעבר, מרוסיה, מאוקראינה, מאוזבקיסטן, מאזרבייג'אן. הרבה מאוד חולים הגיעו מהאזורים, מהמדינות האלה לטיפול אצלנו, וקיבלו טיפול מצוין על ידינו. ובדרך כלל גם יש לנו צוות דובר רוסית, כך שהחולים יכולים להסתייע בצוות הזה, ולרוב לא צריך מתורגמן, כי חלק גדול מהצוות שלנו דובר רוסית, ושפת האם שלהם. וכמבט מהצד, כשבאמת באים התיירים האלה לצורך העניין, אבל בעיות רפואיות, הם כבר מבריאים, איך את רואה התגובות שלהם כאילו לאזור פה של חיפה והתיירות פה, מה שיש להציע? בדרך כלל אנחנו מקבלים חיבוקים ונשיקות. כשהם באים לביקור חוזר, בדרך כלל אנחנו מקבלים חיבוקים מהם ונשיקות. הם מאוד אוהבים גם את היחס שלנו, גם הם אוהבים את הצוות. יש לנו יחס נהדר, יש לנו חולים שחוזרים ומבקרים אותנו, שחוזרים לביקורות,
ואנחנו פשוט נהנים מהקשר איתם. יש לנו קשר פנטסטי עם החולים שחוזרים.